שלום עדנה. שלום. תודה שבאת, אשמח אם תוכלי לשתף אותנו מה הסיבות שהגעת לטיפול ומה תוצאותיו. ובכן, לפני כ-10 שנים עשיתי בדיקת דם שגרתית ומצאו אצלי אנמיה חזקה. אני לא נבהלתי, אבל הרופא שלי כן, ושלח אותי לעשות בדיקת קולונוסקופיה. ובבדיקה התגלה סרטן. זה נורא הפחיד אותי, אני הרגשתי שהשמיים נפלו עליי, כי אני הייתי בן אדם בריא לחלוטין לפני זה, וזה לא מצא חן בעיניי, אבל לא הייתה לי ברירה. אני הייתי צריכה לעבור ניתוח, הסרטן היה במעי הגס, והרופא שלח אותי לקולונוסקופיה, כפי שאמרתי, וזהו, קבעו לי תור לניתוח, והייתי מבוהלת. חשבתי שהשמיים נפלו עליי, שהחיים נגמרו לי, אבל הבן שלי, שהוא פרופסור באוניברסיטה, הביא אותי לדוקטור ריקרדו, והתחלתי לעבור אצלו טיפולים עוד לפני הניתוח. וכאשר הגיע הזמן של הניתוח, עברתי אותו בהצלחה, בקלות. הייתי צריכה להיות מאושפזת כשבוע בערך, אפילו יותר. אבל אחרי 4 ימים, אני הרגשתי ממש בריאה וחזקה, לא היה לי כאבים, והרופא שחרר אותי. ממש, הכל היה בסדר, חוץ מזה שהייתי צריכה לעשות כימותרפיה, שלא ידעתי מה זה. התחלנו בכימותרפיה, הייתי צריכה לקבל 28 טיפולים, אבל לאחר הטיפול הרביעי, אני במשך כל 4 הטיפולים האלה למעשה, אני הרגשתי כל כך רע, שלשולים והקאות, לא יכולתי לעמוד על הרגליים, אני הגעתי למצב ששכבתי במיטה וחשבתי שאני הולכת למות. ואז צלצלתי לביתי וביקשתי שהיא תבוא ותיקח אותי לבית חולים, כי אני לא הייתי בטוחה שאני אגמור את הלילה. ובאמת היא באה ולקחה אותי לבית חולים והשפזו אותי, ואמרתי לך, אני החלטתי שאני יותר לא עושה כימותרפיה. אם אני צריכה למות, אז אני רוצה למות ללא כאבים, למות במצב טוב, ולא שבר כלי לחלוטין. זה לא היה בעצת הרופאים, כי הם חשבו שאני צריכה להמשיך. גם דוקטור ריקרדו כל הזמן העיץ בי שאני אמשיך בכימותרפיה, אבל אני לא הסכמתי. וזו ההחלטה שלי שאני עמדתי בה כל השנים. אני כל השנים גם המשכתי בטיפול שלו, וזה הדבר שהחזיק אותי. כי בהתחלה הייתי צריכה לעבור בדיקות כל 3 חודשים, להיות במעקב כל 3 חודשים, לעשות קולונוסקופיה כל שנה. היום זה כל 4 שנים, היום אני פעם בשנה אני במעקב אצל האונקולוג, ואני מרגישה טוב מאוד. וכל זה, למרות שבבדיקות של הביופסיה, היה ממצא שכנראה נשארו תאים שיכולים לחזיר לי את המחלה. אבל ההחלטה שלי הייתה לסמוך אך ורק על ריקרדו, וההחלטה הייתה נכונה. רק בזכותו אני כאן היום. וזהו, בנוסף לטיפולים שלו, יש גם עזרה לדברים אחרים וריפוי לדברים אחרים. כי היה לי אוסטאופורוזיס במצב של 76%, ועם הטיפולים שלא, למרות שלא התכוונו לזה, אבל בבדיקה הבאה שעשיתי לאחר הטיפולים איתו, אני נמצא היה 116, שזה יוצא מן הכלל, ואנחנו שומרים על זה. צפיפות העצם. צפיפות העצם, כן. כן. אז כל השנים הצפיפות העצם נעה בסביבות 116%. בכל הבדיקות שאני עושה מאז, בכל הזמן נעה בדיוק מעל 100% ותקין לחלוטין. עדנה, תודה רבה ששיתפת אותנו, ולהתראות. להתראות, תודה.